יאללה, בואו נדליק מצלמה. אני שלמה אשכנזי, אני המפיק שטח. כשאני מקבל בעצם את הקריאה שיש לנו נקודת שידור, דבר ראשון אני מתקשר לאועד, מתדרך אותו באיזה שעה צריך להיות ומה צריך לעשות. אחרי שמקבלים את ההודעה הזאת אני יוצא עם הסאונדמן, אנחנו מגיעים קודם למקום, בודקים שאפשר להעביר תמונה ואפשר לשדר. בעיקרון אנחנו בכוננות 24 שעות ביממה, מה שזה אומר לגבינו שאנחנו צריכים לקחת את עצמנו כמה שיותר מהר ולהגיע למקום כמה שיותר מהר ולהוציא תמונה כמה שיותר מהר. כעיקרון שמגיעה ניידת שידור לשטח, אתה מקבל את הכל באמת בשידור חי, ישר לצופה בבית, ברגע שזה קורה, שיירה מגיעה שם. כשאני מגיע לאירוע כמו פיגוע או איזשהו אסון, לוקח לי בסביבות 2-3 דקות להרים שידור. בדולפינריום, אני שמעתי פיצוץ, ותוך 5 דקות הגעתי, ולא היה צלם, ולא היה כתב, לא היה אף אחד. הרמתי את הנהלת לבד, ומצאתי את עצמי מדווח עם יונים. ראיתי רק גופה בתוך שקית, יוצאת בתוך המקום, אבל לא ראיתי יותר מזה, אין לי עוד מה להוסיף. התחלתי משפט, אנחנו נמצאים פה ופה ופה ופה, עד שנתקעתי, היה לי בלקאוט, והייתי אומר, עד כאן יונית. עד כאן יונית. או שתהיה הפסקת השקטון של ישראל, או שתהיה הסתם ישראל. הרצון שלנו שהצופה בבית תקבל את התמונה כמה שיותר מהר, באיכות הכי טובה, שאנחנו מגיעים ומוציאים שידור ומצליחים, שווה הכל. מי שלא מכור לעבודה הזאת, ולא נהנה כל רגע, ולא אוהב את זה, לא יכול להישאר בתפקיד הזה, ולא יכול לעשות את העבודה הזאת.